שלום, אני יוסי תלם וברוכים הבאים לפרק השישי. עוד מעט נגמרות לי הצבעות של תוכנית הבישול שלי מבשלים לעומק כאן בשידור כמעט חי, והיום שבוע של תשעה באב. אני הולך להכין איתכם את המנה שמכינים במטבח של סבתא בתשעה באב, קיצ'ה. זאת מנה שהיא מאוד מאפיינת את המטבח העיראקי, אבל היא נמצאת למעשה בכל אזור המזרח התיכון ואפילו בהודו. למעשה המקור שלה הוא מהודו. גם בצפון הודו וגם בדרום הודו מכינים קיץ' די, שזאת מנה של אורז וקטניה כלשהי, שזה הדבר הראשון שנותנים לתינוק שרק מתחילות לצאת לו השיניים, וכשמישהו חולה, כמו שיש לנו את מרק העוף היהודי, אז בהודו פשוט מכינים קיץ' די. ומה שמעניין זה כשהמנה הזאת עברה מהודו לעיראק, נפלו ממנה מרכיבים. כלומר, אם בהודו אפשר להכין את הקיץ' די עם אפונה ועם מש, בעיראק זה מדברים רק על אורז ועדשים, ולא סתם עדשים, עדשים כתומות. וכל אחד מוסיף את התבלינים ואת הטעמים שלו. ועכשיו אני הולך להכין איתכם את המתכון שלמדתי מסבתא, וזהו, נתחיל. אז קודם כל, יש לי פה כוס של עדשים כתומות, שמה שעשיתי, שטפתי אותן טוב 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 כדי להוציא כל מיני שאריות של אבק וכל מיני פלחוסים שיש שם. זה נכנס לסיר. הלאה, זה האורז, מרכיב חובה בכל סוגי הקיצ'רי, קיצ'די, קושרי במטבח המצרי. ומה שחשוב פה זה לעבוד עם אורז ארוך. אני משתמש באורז פרסי, אפשר להשתמש גם באורז בסמטי או אורז יסמין. אורז ארוך, ממש על רגל אחת, זה אורז שסופג נוזלים ולא עושה את המים סמיכים מסביב, כמו אורז עגול שממנו מכינים ריזוטו, אבל זה כבר סרטון אחר. אז כוס וחצי אורז שהושרה חצי שעה, נכנס לסיר. עכשיו אני מוסיף שתי כפות בערך של שמן זית, סבתא שמה 30 גרם חמאה, וכפית קדושה של כורכום שאתם בטח זוכרים מהמג'דרה, קצת מלח. כמו כל מנות האורז, חשוב לטבל את הסיר בהתחלה. ככל שהטעמים ייכנסו יותר מוקדם, ככה הם יתפרסטו באחידות ברחבי הסיר וייתנו לנו טעם יותר אחיד. וכאן יש לי כבר מדוד 3 כוסות של מים. עכשיו, מה שחשוב לזכור לגבי המים זה שאפשר לשים 3 כוסות, אפשר לשים 4 כוסות, כל מה שבטווח הזה ייתן לכם קיצ'רי טעים. ואני מעודד אתכם בקרב לב לנסות ולמצוא את היחס המים לאורז שמתאים לכם. כלומר, יש כאלה שאוהבו את זה יותר רך, כאלה שאוהבו את זה יותר עדין, כל אחד והעדפה שלו, אז תנסו ותתנסו. מדליק את הלהבה, מכניס את המים. ונותן חישה קלה. כבר עכשיו, תוך שנייה. כבר עכשיו, תוך שנייה, הקורקום מתפזר לנו במים. והצבע שנותן לנו עכשיו ייתן לנו צבע ממש זהוב ויפה במנה הסופית. אז מה שאני עושה כרגע, מחכה שזה ירתח. ברגע שזה רותח, אני מנמיך את הלהבה, מעביר ללהבה בעוצמה הכי נמוכה, כלומר לא על הלהבה הכי גדולה, ללהבה הכי קטנה שיש לכם, ומבשל 20 דקות עד שהאורז סופג את כל הנוזלים, ואז אני מכבה את האש ונותן לסיר לעמוד. הוא יכול לעמוד 10 דקות, הוא יכול לעמוד חצי שעה, כמה שיותר זמן תיתנו לו לעמוד, ככה האורז יהיה יותר אחיד במרקם שלו. כלומר, אם תנסו לערבב מיד אחרי שהאורז מוכן, והעדשים ספגו את כל המים, אז זה פשוט, אתם תקבלו עיסה. אז, עיסה נכנס. עכשיו אני רוצה לספר לכם על גאדג'ט מדהים, שהוא טוב למטבח ויש לו אלפי פונקציות, הוא נקרא חבר. אי אפשר להוריד אותו באפליקציה, אי אפשר לקנות אותו בקניון, ולחבר יש הרבה מאוד יתרונות. אפשר לצאת איתו להליכה, אפשר ללכת לצוד איתו פוקימונים, אפשר לנהל איתו שיחות, אפשר לקבל ממנו עצות, אפשר להתייעץ איתו, אפשר לשחק איתו מטקו, דמקה, ואפשר גם לבקש ממנו שיבוא לעזור לכם בסרטון.
תודה חבר. אז כאן יש לי את האורז והדשים אחרי הבישול, תראו את הצבע הזהוב והמגניב הזה. זה בעצם מה שקורה, הריח פה מגניב וכיפי. ועכשיו נשאר לי רק עוד מהלך אחד כדי להפוך את זה מסיר של אורז והדשים כתומות עם קורקום לקיצ'רי. חבר? המחבט. אז, לוקח מחבט ונותן בה שמן באינדיבות. כאן אני מצרף, פה יש לי 6 או 7 שיני שום קטושות, וזה הולך להיות תוספת הטעם הסופית. עכשיו אפשר לשים שתי שיניים, אפשר לשים 5, אפשר לשים 10, זה תחום טוב באמצע. אני אוהב להיות נדיב עם השום, אז זה נכנס. וכפית, תבלין נוסף, כמון, תבלין אדמתי, קרוב משפחה אגב של הפטרוזיליה והכוסברה. וממנו כפית, אפשר לשים גם חצי כפית. ואת זה אני שם על אהבה גדולה, ונותן לזה להתחמם. עכשיו אתם כבר מתחילים לשמוע את הרכישה. יום יבוא ומרק צוקרברג ימציא אפליקציה שמאפשרת להעביר ריחות דרך האינטרנט, ועד אז יצטרכו פשוט להאמין למילה שלי שיש פה ריחות מגניבים, והשום ככה כבר משחרר את כל הארומות שלו. ואני הולך לתת לו טיגון מאוד קצר, אני לא רוצה שהוא יתחיל להשחים, אני לא רוצה שהוא יתחיל להזיב, אני רוצה רק שהוא ימסה את כל הטעמים שלו. אני אפילו אוסיף עוד קצת שמן, כי בא לי. אני אביא לכם את זה רגע. וופה, ראית ביבוע על זה? זה מה שאנחנו רוצים לראות. עוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. טוב, הבנתם? רגע, את זה אני צריך בעצם לקחת. אז אני לוקח את הסיר של האורז והדשים, לוקח את הרובת השום המגניבה שלי ופשוט יצק אותה ככה עם השמן החם אל האורז, וזהו. עכשיו יש לי קיצ'רי, אני פשוט צריך לערבב אותו בעדינות, להטמיע את כל הטעמים האלה בתוך תערובת האורז שלי. עכשיו אני נתתי לסיר עם העדשים והאורז לעמוד די הרבה זמן, נתתי לו לעמוד משהו כמו 40 דקות. אתם רואים שהאורז נשאר לי אחד, בואי תתעלמו מזה. נערבב בעדינות, וזה טריק קטן שלמדתי מסבתא, לוקחים את האורז ומגרדים איתו את המחבט. וופ, ערבוב אחרון. ביי כף, תודה. וזה הקיצ'רי שלי, הוא מגניב, הוא טעים. אז כמו שאמרתי בהתחלה, זה מאכל שמגישים בדרך כלל בתשעה באב, אבל יש משפחות שכל יום חמישי, פקל, יש קיצ'רי על השולחן. זה לא רק משפחות בעיראק, זה גם משפחות בקוצ'ין, בדרום הודו, וזה המאכל הביתי, המגניב, הטעים, והמזין, חלבון מלא, כל מיני דברים טובים שאפשר להגיד עליו, אבל אפשר גם לשדרג אותו. הופ. סבתא אוהבת להגיש את הקיצ'רי שלה ביחד עם לבן וביצת עין. ובמהלך מה שפרסמתי כתבה קיבלתי גם מלא תגובות, וגם שאלתי בקבוצה נהדרת של יהדות עיראק שנקראת משמרים את השפה העיראקית, ולימדו אותי שמה שיש כאלה שמגישים עם סלט ירוק, קצוץ דק דק, יש פה מלפפון, עגבניה ובצל ירוק, בצל מטוגן, חצילים מטוגנים, ואפשר גם, יש כאלה ששמים עם דגים, ויש כאלה ששמים פשוט עם עגבניות קצוצות. וזהו חברים, ראיתם כמה זה קל, כמה זה כיף לשדרג את האוכל הביתי עם קיצ'רי מגניב וטעים?
המתכון המלא נמצא באתר שלי thekitchencoach.co.il וכרגיל, אני כאן לענות לכל שאלה שלכם. שיהיה צום קל אם אתם צמים, והמשך שבוע מצוין בכל מקרה.